שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר שלנו, הטלגרם, קבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצא איתנו היום פרופסור אלי שהס. שלום. שלום, שלום. לשעבר יושב ראש חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי, הביופיזיקאי, אוניברסיטת בר אילן. אנחנו חוזרים אליך, עוד רגע אחד קצר של חסות. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. פרופסור אלי שהס, תודה שאתה איתנו. אני רוצה לדבר על רעיון שעולה כאן, אני נדהמת לשמוע בכלל, אבל הוא עולה בכל זאת, ממשלת האחדות. נראה ששכחו מה היה כאן בממשלת האחדות האחרונה, ואולי גם בממשלות אחדות קודמות לאורך ההיסטוריה של המדינה, שאולי נדבר גם על זה. איך אתה רואה את הרעיון הזה, ואם בכלל נדרשים בהרכב הפוליטי של 64 מנדטים, למה בכלל להידרש לרעיון הזה? תראי, המצב היום שונה לחלוטין ממה שהיה כשקמו ממשלות האחדות הקודמות. המשבר שפרץ אחרי מלחמת יום הכיפורים, וזה המשבר הגדול של המפעל הציוני, הוא דחק במשך 40 שנה. עכשיו הבעיה המרכזית עלתה על הפרק וצריך לטפל בה. ממשלת אחדות לא תטפל, היא תמרח את הדברים. וצריך להבין מה קרה כאן. אחרי מלחמת יום הכיפורים התפצלה האוכלוסייה היהודית לשני וקטורים. וקטור אחד שאומר, תעזבו אותנו עם הרעיון הציוני, הוא לא עובד, נחזור וננסה להתבצר בשפלת החוף. הוקטור השני, זה נקרא וקטור ההתכנסות. הוקטור השני אומר, ניצחנו, כלומר הציונות עובדת, אז נמשיך לבנות, להתיישב ולקדם את הרעיון הציוני. שני הדברים האלה הם 180 מעלות הפוכים, ובמשך 40 שנה מנעו את הטיפול בשאלות האלה בכוח אדמיניסטרטיבי, על ידי בית המשפט ועל ידי מה שנקרא הדיפ סטייט. עכשיו הדבר התפרץ, והשאלה היא למה? והתשובה היא, קרו שלושה או ארבעה דברים. דבר ראשון, חילוף הדורות. דור זה 40 שנה, דור תרבותי, דור פוליטי. הדור השלישי, חילוף הדורות הראשון היה בשנות ה-70, יחד עם המכה בפטיש של מלחמת יום כיפור. בעשור האחרון הגיע הדור השלישי. הדור השלישי אומר, עד כאן, תפסיקו המשחקים. אנחנו מדינה יהודית, או אנחנו מדינה ככל המדינות? ואנחנו רוצים מדינה יהודית, וזה התוצאה העיקרית של מערכת הבחירות האחרונה. במוצאי האחד בנובמבר התברר שברוב של כמעט שני שליש, 64 לעומת 46, בתוך הציבור היהודי, שזה מה שקובע, כי בשאלה אם אנחנו מדינה יהודית או לא, הערבים אומרים אנחנו לא רוצים בכלל מדינה יהודית, הם לא צד בעניין הזה, בתוך מדינה. הציבור היהודי, כן, יש רוב ברור מוחלט בעד המדינה היהודית, וזה עורר את ההתנגשות. אבל קרה עוד דבר, אנשים הבינו שהתהליכים של השלום, שזה הסכם אוסלו וההתנתקות, זה הכל לא עובד, אין דבר כזה, אנחנו נצטרך לחיות כאן מוכנים למלחמה לעולם ועד. והדבר השני, השלישי, עלה הגודל של הציבור המסורתי, נוצר כאן ציבור חדש שהדור הראשון הצליח למנוע את יצירתו. זה הציבור המסורתי. זה ציבור שמחויב לזהות היהודית, אבל לא מחויב במלוא המובן לקיום המצוות. זה הציבור שדורש שתהיה כאן מדינה יהודית. ועכשיו, התוצאה הזאת הברורה של יום הבחירות, עוררה את האנשים של הוקטור של ההתכנסות, לעמוד על רגליי בחוריות. וכאן אומרים, קרו שני דברים. אוקיי. מה? אוקיי, תמשיך ואני אשאל אחר כך. מרד. פרץ כאן מרד. מרד של האוליגרכים,
שהחזיקו את המדינה כמדינה נורמלית בעזרת בית המשפט, והצטרפו למרד הזה שני קופים נוספים, נוסף לבית המשפט, האקדמיה והצבא. בית המשפט, האקדמיה והצבא חייבים להיות גופים ניטרליים מחוץ למשחק הפוליטי, והם קפצו לזירה הפוליטית כי הם מרגישים שכאן הולכת להיות הכרעה, והם רוצים למנוע את ההכרעה. ולכן אין כאן עניין של תיקו פוליטי. ממשלות אחדות הופיעו בשלוש צורות ב-40 השנה האחרונות, או יותר, ב-60 השנה האחרונות. הראשונה הייתה ממשלת אשכול בשנת 67, מצב חירום. בגין הצטרף לממשלה בלי שינוי קווי יסוד, בלי ממשלה חדשה, הוא אמר חירום, אני אתכם. ברגע שמצב החירום עבר, הוא חזר לאופוזיציה, אני קורא לזה ממשלת תגבור, לא ממשלת אחדות. הדבר השני, בשנות ה-80, כאשר היה תיקו, תיקו יהודי, תיקו יהודי, לא כמו היום, הקימו ממשלת רוטציה. זאת הייתה ממשלה של הונאה אחד את השני, ממשלה שלא הביאה לכלום חוץ מאשר בנושאים טבעיים, כלכלה והנסיגה מלבנון, הנסיגה לקו של אזור הביטחון. אלה שני הדברים שקרו בממשלת האחדות הזאת. אבל היה גם תרגיל מסריח, והיה הסכם לונדון, והיו חתירות, לא היה אמון, ולא טיפלו בבעיות. הסוג השלישי, כאשר השמאל גייס את הערבים כדי ליצור תיקו פוליטי בהשתתפות הערבים, אז הומצאה הדבר שנקרא ממשלה פריטטית. וזה דבר שלא עובד בכלל. שום דבר אי אפשר לעשות, כי יש וטו הדדי, לא בא בחשבון. עכשיו, אנחנו לא בתיקו. אומרים אנחנו במצב חדש. אומרים האנשים, בגלל המשבר והקרע, בואו נלך ביחד ויהיה מאוד נחמד, וכולם יקבלו אחד את השני, והכל יהיה באמירה האינסופית הזאת של הסכמה רחבה, ואז מעלים את הרעיון שגנץ, וצריך לזכור, גנץ היה בממשלת האחדות הקודמת שהוקמה, שלא צלחה בכלל, התנהג, אני מעזה לומר בפירוש, כאופוזיציה בתוך ממשלת האחדות, דרש את תיק המשפטים אפילו תוך כדי סיכון חיי אדם ממניין, הוא התנה את זה בחיסונים. היה שם, בסופו של דבר היא נפלה, אוהבים מאוד להאשים את נתניהו, אבל לא הוא האיש שהפיל את הממשלה הזו. הניסיון היה מר מאוד, ועכשיו מאלה ששומעים מהשמאל שמבקש, אבל אני שומעת קולות מהימין שאומרים בואו נלך על זה ויש שקט ונועם ונחמד. איך אתה רואה את זה? מה שקרה עכשיו, המפעל הציוני שהוא מבנה ייחודי, אין לו אח ורע בעולם, הקירות התומכים שלו סדוקים. מכיוון ששמו סימן שאלה על הייעוד של המפעל הציוני. סדק בקיר הראשי לא פותרים בטיח. ממשלת אחדות היום זה טיח, זה לחסות את הבעיה ולא לטפל בה. לא בא בחשבון. עכשיו הגענו לשעת הבירור, כי הדור השלישי דורש בירור. הטיח ימנע את הבירור. זה דבר ראשון. דבר שני, הממשלה הזאת לא תעשה כלום. היא לא תפתור שום בעיה. יש לנו בעיות עצומות. אולי זה בדיוק הרעיון. אז זה פשע כלפי... הדרישה הזו להציב... המדינה היחידה בעולם שיש אפשרות להשמיד אותה. אין עוד מדינה בעולם שיש אויבים שאומרים אנחנו הולכים להשמיד אותם, ושמעורבים בה כל אומות העולם. תראי, באום, המדינה הקטנה שזכתה להכי הרבה דיונים והכי הרבה גינויים והכי הרבה החלטות, זאת המדינה הזו, כי זאת לא מדינה נורמלית. זאת מדינה שיש הרבה כוחות בעולם, כולל היהדות הליברלית בארצות הברית, שרוצים אותה כמדינה קטנה
מסכנה ולא יהודית. יכול ולכן יש כאן שאלה יסודית, ואי אפשר לדחות את זה. עכשיו, ממשלת אחדות לא תוכל לטפל בזה, ממשלת אחדות לא תטפל לבעיות היסוד, למשל, בעיית המשמר הלאומי, בעיית המלחמה הרב-זירתית, בעיית הזהות, בעיית החינוך שהתקלקל לגמרי ועבר כל גבול, והמשבר באקדמיה שהוא משבר עמוק מאוד, כל הדברים האלה לא יטופלו בממשלת אחדות. אבל יותר מזה, להחליף מפלגות בקואליציה זה בגידה בבוחרים. כי מפלגות הקואליציה הלכו כגוש אחד, וזה בגידה בבוחרים ובגידה בהיסטוריה. זאת לא דמוקרטיה. הנציגים שלנו בכנסת אינם בעלי הבית, הם נציגים, הם צריכים לפעול לפי רחשי לב הציבור, והם קיבלו את המנדט באחד בנובמבר לא ללכת לממשלת אחדות, ולא למרוח ולטפל בבירור הזה, הבירור חייב להיעשות. ולכן אין מה לדבר על אפשרות של ממשלת אחדות, לא נוסח שנות ה-80, וודאי לא נוסח הממשלה הפריטטית, חייבים לבוא ולעבוד. עכשיו, אני רוצה רגע לשאול שתי נקודות. רגע, הבקשה להציב את בני גנץ כראשון למקרה שחלילה תקום כזו, האם אתה רואה את זה כניסיון בפירוש להפיל את השלטון הנוכחי ושנתניהו לא יוכל לעולם לחזור אחר כך? והנקודה השנייה שאני רוצה שתתייחס, מה יהיה עתידה של הרפורמה המשפטית אם אכן תקום ממשלת אחדות כזו? א', לגבי גנץ, אנחנו ראינו את חוסר יכולתו. גנץ הוא בובה שמטפלים בה ברחוב וכל מיני אוליגרכים. הוא מדקלם, הוא אסון, הוא מסוכן. אני לא מדבר על האסון שהוא היה כשהוא היה רמטכ"ל. זה טעות עצומה למנות אותו. אבל זאת סכנה, וראינו את ההתנהגות שלו במלחמה בממשלה הפריטטית. כלומר, זה בוודאי טעות נוראית. עכשיו, השאלה היא לא הרפורמה. השאלה היא הקיום של המפעל הציוני. האם הוא מגדיר ייעוד? בלי ייעוד אי אפשר להתקיים כאן. והאם החינוך פועל בכיוון של הייעוד? האם האקדמיה תומכת בזה? האם הצבא מוכן להגן על הייעוד הזה? כל הדברים האלה הם השאלות החשובות עכשיו. הרפורמה נחוצה כי בית המשפט הוא כלי בידי האוליגרכים למנוע את הטיפול בבעיות האלה ולמנוע את המדינה היהודית, ולכן צריך לעשות את הרפורמה כמו שהיא ולא להתמהמה, כי הוא מפריע, הוא לא ייתן לעשות את התיקונים הנדרשים. עכשיו, יש שני תנאים להגיע להסכמה. התנאי הראשון הוא התייחסות של כבוד הדדי, והתייחסות מכבדת אחד לשני. אנחנו רואים את הזלזול של אנשי השמאל וגנץ וחבריו בציבור הלאומי שהצביע למען הקואליציה הזאת. התנאי השני הוא שיש ייעוד משותף. בלי ייעוד משותף אי אפשר להגיע להסכמה. עכשיו אני אתן לך דוגמה. עמק בית שאן לפני 60 שנה, לא, 80 שנה ו-70 שנה, היו שם שני קבוצות של קיבוצים, היו דתיים והיו השומר הצעיר. המרחק האידיאולוגי היה אדיר, בלי השוואה בכלל למחלוקת האידיאולוגית היום. אבל היה ייעוד משותף. הייעוד המשותף היה מדינה יהודית. למרות שהם רצו מדינה יהודית סוציאליסטית, ואנחנו רצינו מדינה יהודית עם בית המקדש. לא חשוב. הייעוד המשותף אפשר לעבוד בשיתוף. היום זה לא קיים. לא. אם ימלאו את שני התנאים האלה, אז יש פתרון פשוט. יש לנו בית נבחרים, יש לנו אופוזיציה, יש לנו קואליציה. אם הייעוד משותף, והם מוכנים לעבוד ביחד, לא צריך ממשלת אחדות. תשבו בכנסת, תגיעו להסכמה, אבל תמלאו את שני התנאים האלה קודם. זה לא קיים. לכן, מי שהולך לממשלת אחדות, בורח ומבריח וגורם לאסון לאומי, כי אנחנו הגענו לשלב שחייבים להגדיר ייעוד משותף ולתקן דברים. אנחנו עומדים בפני סכנות קיומיות. בחינוך, באקדמיה, בצבא, בביטחון הפנים, עם הערבים הישראלים, ועוד כל מה שיש מסביבנו, לא לדבר על איראן.
אנחנו צריכים לעזוב את השאלות הקטנות ולפנות את המסלול כדי שממשלה תוכל לפעול בלי התערבות של בגץ פוליטי ובשותפות יהודית ישראלית. ואפשר לא לעשות את זה. ממשלת אחדות. אם תהיה ממשלת אחדות לא יעשה שום דבר, אם ישבו בכנסת ויסכימו לעבוד ביחד ולא יפחדו מהאהוד ברקים והברסלרים וכל החברה האלה שרצים ברחוב בחוסר אחריות, אלא ימלאו את השליחות שלהם כריבונים, כמייצגי הריבון ולא מייצגי האוליגרכים שמממנים הפגנות אדירות, אפשר ללכת לעבודה. לא צריך שום ביטול של הממשלה, יש מספיק יהודים שנתנו את קולם כדי להיות כאן במפעל ציוני. ואם לא תהיה הסכמה ולא יהיה ניסוח של יהוד משותף ולא תהיה הליכה משותפת או ישיבה משותפת או דיון משותף, אנחנו רואים מה קורה בבית הנשיא עם שיחות ההידברות, פרסה אחת גדולה, וגם לא נראה שבאמת יש כאן קבוצה עם שתי קבוצות שהייעוד שלהן משותף. יש כאן אנשים שבפירוש רוצים מדינת כל לאומיה, אין להם שום עניין במדינה יהודית, הם מצהירים על זה כבר גלוי, בעבר זה היה מין תירוצים והסתרות ומסווה של משהו אחר, אבל עכשיו הם אומרים את זה במפורש, אני חושבת שהם אפילו מוכנים לומר שכל העניין זה לא הרפורמה, אלא משהו אחר לחלוטין, הפלת הממשלה, אבל בסוף, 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 מדינה שהיא לא מדינה יהודית. אז במקרה שלא יהיה נוסח ייעוד משותף, מה? אין ברירה, חייבת הממשלה שנבחרה ברוב יהודי שלם, גדול, כן, כן. לפעול ולהפעיל את סמכותה. יהיה קשה, זה ניתוח שחייבים לעשות, אבל כשגוף חולה, הולכים לבית החולים, עושים ניתוח, זה כואב, יש כמה ימים של שיתוק, אבל אחרי זה יש שיקום, והגוף הרבה יותר בריא ממה שהיה קודם. מה שצריך לעשות עכשיו זה, אם לא תהיה הסכמה, ללכת בכוח הרוב הציוני, להפעיל את הרפורמה במלואה, לסבול את המרי האזרחי ואת ההשתוללות, לא לפחד, זה יכאב, זה יכאב, אבל אחר כך יהיה טוב. אם לא נעשה את זה, אנחנו נהיה במצב מנוון, שזה מחלה ניוונית, זה המחלה הכי גרועה שיכולה להיות בחייו. אנחנו צריכים לצאת מהמחית, וזה רק בניתוח. אלא אם כן, מישהו יתעשת, אלם מהבלגן שברק עושה, הוא עושה כאן בלגן, לא בגלל הרפורמה המשפטית, זה התחיל הרבה לפני זה. במוצאי הבחירות, התחילה ההפגזה הארטילרית של המערכה שתוכננה מראש, ההפגזה הארטילרית שלה, אנחנו בתוך קרב, ובשדה הקרב לא עוצרים, לא עוצרים, ממשיכים קדימה, ואחר כך מטפלים בפצעים, אבל קודם כל מסתערים, כיוון שנכפה עלינו קרב, אני חושב שנעשתה טעות כשעצרנו לפני פסח, ואין ברירה, צריך לחדש עכשיו, יריב לוין עשה את הדבר הנכון ביותר, במצב שנוצר כשהתחילה ההנחתה הארטילרית מיד במוצאי יום הבחירות, וכאן עשינו טעות, עכשיו צריך לתקן, אחת מהשתיים, או שאתם באים לכנסת ויושבים ולא עושים הפגנות, אלא מדברים לעניין על בסיס ייעוד משותף, או שאתם, אנחנו הולכים לקרב, נלחמים, כן? בקרב יש עבדות, נכון, סובלים, אבל בסוף מנצחים, בסוף מנצחים, וכמו במצב של רפואה, כשהגוף חולה, חותכים. נגיד זה אחרת, בחקלאות, כשהעץ חולה, מה עושה החקלאי? הוא לא מלטף אותו, הוא גוזם אותו, נכון. ואז העץ מתחדש. ויש לנו את האפשרות להתחדש, למה? כי יש לנו DNA, כמו כל אורגניזם, שיש לו ספר שנקרא DNA, לנו יש ספר, הספר הוא המסורת היהודית, ועל בסיס המסורת הזאת אנחנו נוכל להתחדש גם אחרי מצבים קשים מאוד, ולכן ללכת לתוך זה בלי לפחד, ולדעת שמאחרי זה מחכה לנו עתיד הרבה יותר טוב. בעזרת השם. פרופסור אלישע הס, מחוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי, תודה רבה על השיחה הזו. ובהצלחה לכולנו. אמן.
להתראות. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.